הונגריה לוהטת, אין שום בעיה. חצי שעה היא אצלך, חצי שעה. הונגריה לוהטת. תקראי לי לברכה. ברכה, את עושה צרפתיה למי שלימד אותך את העבודה. טוב, בסדר, אוף. תשמעי, קיבלנו עכשיו הזמנה להונגריה לוהטת, עוד חצי שעה. הונגריה את זוכרת, לא? כן. עכשיו, בתשע יש לך תימניה לוהטת, ואם תגמרי מהר, ב-11 יש לך אתיופית. יאללה, תחפפי. ברכה! כן. הנה היא. שלום. יש לי כאבי הראש, יש לי ציפורן שחורה, חור בת חור, יש לי צרעת מגיל 4. מה עם שלחו? אני מבקש שתלכי מפה. לא, רגע, בואי. את צונגריה? היגן. אז תיכנסי. אבל תצאי חמור. תגידי לי. כן, בחור. את יודעת לעשות כל מה שהונגריות יודעות לעשות? כל מה הונגריות עושות אני עושה. אז תעשי לי... כן. גולש. גולש, טוב, בוא תוריד חלוק צ'יק צ'אק, אנחנו עושים גולש. אני רוצה גולש. גולש כל הלילה, אתה רוצה גולש צ'יק צ'אק. אני רוצה גולש במטבח הונגרי. גולש! גולש. גולש? גולש! הונגרי? נו טוב, אני עושה לך גולש. גולש! ערב טוב לכם. בפינת הבישול שלנו הערב, נראה לכם כיצד מבשלים גולש. ובכן המצרכים. בשר טחון, טיפ-טיפת גזר, תבלינים, ומעט מים. יש לערבב ולבשל על אש גבוהה מאוד כ-45 דקות. כדי לחסוך זמן, הרי לפניכם התבשיל המוכן. אל מי את מדברת שם? אל אף אחד. נו, אז מהר, עם הגולש? מה קורה? כמו שאמרתי לכם, יש להגיש את התבשיל לקליינט כשהוא חם. רק רגע, אני כבר באה. נו, בבקשה, הגולש אתה ביקשת. גולש. אני יכולה ללכת? לא! עכשיו... תמרחי את זה עליי!